נסתכל על המן ועל אחשוורוש, כל מה שהמן אמר, המן עשה הפוך. אנחנו רואים מתי ושתי המלכה הכיסה את אחשוורוש שלא בא למשתה היין, מה אמר ממוכן, מה אמר היועצים של מיד הולך אחשוורוש וקורא לכל היועצים, ומה היועץ הקטן אומר, איך קראו ליועץ הקטן? ממוכן? ממוכן מה אומר? היא לא על המלך עבדו, אלא על כל השרים. ימשיכו? לא על המלך לבדו עבדה ושתי המלכה, כי על כל השרים ועל כל העמים, אשר כביכול המשך הפסוק שביסתה את כולם שלא הקשיבו לבעליהם. ומעכשיו כל איש שיהיה שורר בביתו וכו'. מה יוצא, מי זה אותו אדם? זה המן, כן? כן. מה הוא עושה? הוא הולך עם מי מתייעץ עם אשתו. הרי מה הוא אמר בחוק החדש? שכל בן אדם יהיה הוא שורר בביתו, ומה שהוא אומר הוא עושה. ומה יהיה אצלו? וילך המן לבשתי המלכה, לזרש אשתו. כי בכל מה שהוא חתם, בדיוק אצלו הוא עשה הפוך. מה שהוא חתם, שהמלך, כולם משתחוו אליו, שהוא הכין את זה, המן, אחשוורוש, מרדכי לא משתחווה אליו. כי בכל כל מה שהוא עשה, הרבה פעמים אדם חושב, הישועה זה דווקא אם יהיה ככה וככה, הישועה רחוקה. מי אמר אלי, אלי, למה עזבתני רחוק? הגמרא אומרת, מי אמר את הפסוק הזה? אסתר המלכה. היא ראתה את כל הגזרה של אחשוורוש, היא ראתה את כל הגזרה של המן. היא ידעה מה שקורה בבית המלך, את הפוליטיקה הפנימית, שאי אפשר להחזיר את זה, וחותמת שנחתמה בחותמת המלך, אין להשיב. היא ידעה שהמצב גרוע. היא עמדה ואמרה, אלי, אלי, למה עזבתני? המשך הפסוק. היא רואה מרחוק, רחוק מישועתי, דברי שאגתי. לפעמים אדם רואה את הכל סגור. הוא אומר, אם אני אעשה ימין זה סגור, אם אני אעשה שמאל זה סגור. רחוק, הישועה רחוקה. אסתר המלכה הסתכלה וראתה, הישועה רחוקה, רחוק מישועתי. הישועה רחוקה. לפעמים אדם אומר, כמה חובות יש לי, כמה בעיות יש לי, כמה צרות יש לי. אלי, אלי, אין. לא אלי אחד, אלי, אלי, למה עזבתני? רחוק. זה רחוק מאוד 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 הישועה. אי אפשר לפתור את הבעיה. אי אפשר לפתור את הפרנסה, אי אפשר לפתור את הצרה, אי אפשר לפתור את המצב. הרופא אומר, אין תקנה. רחוק מישועתי. זה רחוק מהישועה. ובכל אופן, איך הישועה? במקום סביבה הישועה נמצאת. אין מציאות אצל יהודי שהישועה רחוקה. אין מציאות אצל יהודי שאין פרנסה. אין מציאות אצל יהודי שאין תשובה. כל דבר, אם תדע איך להתפלל ותדע איך להתנהל, זה קרוב. אסתר המלכה הייתה בטוחה שרחוק מישועתי. אלי, אלי, למה עזבתני? זה רחוק. אין מציאות לצאת מהצרה הזאת. אבל בתוך הצרה הזאת, סביב נמצא ישועה, נגלים ואיך נושעים.